אנחנו כמובן נשתדל לענות. אנחנו מתחילים. לתוך מונחי האייג'ינג נוסף לאחרונה גם סקסספול אייג'ינג, התבגרות מוצלחת. וביום האישה הבינלאומי נקדיש את השיחה הזאת לנשים וגם לגברים. איתנו פרופסור שלמה נוי, מנהל בית החולים השיקומי ומנהל בפועל של בית החולים שיבא. שלום לך פרופסור נוי. שלום אבי. התבגרות מוצלחת, סקסספול אייג'ינג, למה התכוון המשורר? הוא התכוון קודם כל למעשים אקטיביים, מעשים שביכולתנו לבצע. ולמה זה נולד? המושג קיבל זרקור מחודש בתחילת שנות ה-90 כשהתחילו התרופות נגד דמנציה. אבל כמו שכולנו מכירים, יש לנו אכזבה מסוימת מהתרופות נגד הדמנציה. לא מסוימת, הייתי אומר אכזבה גדולה. כן. מסכים. כי בעצם מה אנחנו ניסו לעשות? ניסו לעשות פתרון פשוט, חד-ממדי, לבעיה הרבה יותר מורכבת. וכשהתאכזבנו, ניסינו למצוא דרכים אחרות שבהם יש לנו שליטה על גורלנו. ובעצם המושג successful aging בעצם בא ללמד על התבגרות שבה אנחנו שולטים בחלק מהדברים. אנחנו משתדלים להיות בריאים, אנחנו משתדלים לשלוט בגורלנו דרך אמצעים שבהם יש לנו שליטה. דוגמה, פעילות גופנית. עד היום דובר על פעילות גופנית בעיקר במובן הפסיבי של הקרי, מונעת את הקטע של כלי הדם, את הקטע הווסקולרי. בעוד שכאן, למשל, בנושא של זיכרון, ניסויי חיה וניסויים באנשים הראו שמעבר למרכיב של כלי דם, שאנחנו כולנו יודעים שהפעילות הגופנית היא חשובה, יש גם מרכיב נוסף, והוא מרכיב של שמירה על זיכרון באופן אקטיבי. למה הכוונה? ישנו אזור במוח שנקרא היפוקמפוס, אחראי על הזיכרון. הוכח בחיות מעבדה שפעילות גופנית באופן אקטיבי מגדילה את השטח של את האזור של ההיפוקמפוס. אזור הזיכרון כאילו נעשה יותר מרכז אזור הזיכרון, נכון, בחיות. עכשיו, למה זה חשוב? כי למשל, הקריטריון הרדיולוגי של רנטגן ב-MRI לדמנציה, על פי דמנציה זה ירידה קוגניטיבית, ירידה בתפקוד די המוח הגבוהים. נכון. מה שאנחנו קוראים עברית שיטיון. האיגוד הרדיולוגי האמריקאי קבע קריטריון לאותה ירידה קוגניטיבית של 50% ירידה בנפח ההיפוקמפוס. כלומר, יש לזה משמעות. ואם אני יכול להגדיל אותו אקטיבית, לא רק דרך גורם כלי אדם, יש לזה משמעות בסקסספול אייג'ינג. כלומר, אני עובר לפעילות אקטיבית. אני עושה אקטיבית. משהו אקטיבי, כן. ולא מחכה למה שיקרה. והמאמר, המאמר פורץ הדרך בתחום, פורסם בלנצט ב-2015 לפני כשנה, והוא היה שנתיים מעקב אחרי אנשים שעשו פעילות גופנית, דיאטה ים תיכונית ואימון קוגניטיבי. שלושת הדברים האלה באופן אקטיבי מול קבוצת בקרה, ואני מדבר בגיל המבוגר על זמן מעקב של זמן מעקב של שנתיים, זה הרבה. באיזה גילאים היו אנשים? בין 65 ל-70. בין 65 ל-70, ילדים. כן, אבל היום אנחנו רואים שבעצם ההמלצות האלה מתחילות הרבה יותר מוקדם. כשבא אליך פציינט למרפאה והוא בן 80 ובנו בן 50 ושואל אותך, מה אני צריך לעשות בגיל 50? אז בעצם אתה צריך לנקוט פעילות אקטיבית כבר מגיל 50 להגיע להזדקנות המוצלחת, ולא לחכות להופעת התסמינים בגיל 65-70. אבל גם העבודה הזאת בגיל מבוגר יחסית הוכיחה ששלושת אמצעי ההתערבות האלה יש להם משמעות בשימור הקוגניטיבי. זאת אחת מהעבודות פורצות הדרך שישנן. מהי תוחלת החיים הממוצעת לנשים בארץ היום? בארץ היא גדולה ב4.5 שנים מהגבר. אם הגבר הוא סביב ה-79.5-80, האישה היא סביב ה-84.5 שנים. והיום אנחנו ב4.5 שנים, לפני עשור ולפני 20 שנה, הפער בין אישה לגבר היה אפילו יותר גדול. הוא הצטמצם בעיקר בגלל עישון אצל נשים. זה מה שקרה, זה הגורם שצמצם את הפער. אבל עדיין הנשים מובילות ב4.5 שנים. צריך גם את זה לזכור. אז איזה כללי זהב היית מגדיר להתבגרות, לא נקרא לזה הזדקנות, מוצלחת? אמרת לנו פעילות גופנית של כמה? על זה יש עבודות מאוד גדולות שהאוסטרלים עשו, ונקודת המפתח שמתחתיה אין לזה משמעות זה 150 דקות בשבוע. 150 דקות בשבוע יש לו משמעות בתוחלת החיים ובאיכות החיים. זאת עבודה שהאוסטרלים עשו עם מעקב של הרבה מאוד שנים, אמנם על אנשים בריאים וצעירים יחסית, אבל המשמעות של שימור גם קוגניטיבי וגם של כלי דם הוא 150 דקות בשבוע. זה נקודת החיתוך. שעתיים וחצי בשבוע.
לא, במצטבר הכוונה. כן. במצטבר. לא, ברור, אבל אם אתה עושה, אז זה משנה אם אתה עושה את זה 3 פעמים בשבוע, או 5 פעמים בשבוע. המינימום פר פעם, כדי שיהיה לזה משמעות אירובית, הוא 30 דקות. פחות מ-30 דקות אין לזה משמעות. אוקיי. אז זאת אומרת, אם אתה מדבר על 5 ימים, אז זה 30 דקות, אבל אם 4 ימים, אז זה 40 דקות וכן הלאה. אבל פחות מ-30 אין לזה משמעות. פר פעם. כן. מהן הבעיות הרפואיות שאופייניות לנשים בגיל המתקדם? אני חושב שבעיקר, אבל בעיקר, אם הייתי צריך להגיד, בעיקר בגלל המחלות האוטואימוניות, זה מה שנקרא mobility disability, המגבלה בתנועתיות. שם לנשים יש שכיחות גבוהה יותר של תחלואה במגבלה התנועתית, וגם זמן החלמה ארוך יותר, זמן שיקום ארוך יותר. אלה שני מאפיינים של מגבלה תנועתית, שזה הייתי אומר הדבר הבולט בקבוצת הגיל המבוגרת בנשים. אנחנו נגיע לזה, אבל יש גם שינויים הורמונליים בגוף. נכון. בגיל המעבר. איך נשים מתמודדות עם אותם שינויים הורמונליים, ומה הנזקים שהם עושים בגוף? אנשים בדרך כלל, על זה יש הרי מחלוקת מאוד גדולה, אם לקחת טיפול חלופי בהורמונים או לא. וכמובן, אני חושב שבזמן האחרון הגישה היא יותר להרשות שוב לתת הורמונים מאשר בהסתייגות מקבוצות הסיכון, כמובן. כן. אבל בהסתייגות מקבוצות הסיכון נותנים היום יותר הורמונים, משום שהגיעו למינונים אפקטיביים שהם במינון מאוד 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 מינימליסטי. אז יש חזרה לזה. הורמונים שמאוד דומים להורמונים הטבעיים. נכון. כן. אבל עדיין צריך מאוד מאוד להיזהר, להתייעץ, בגלל גורמי הסיכון שאנחנו מכירים, במיוחד הגורמי סיכון המשפחתיים. מה מאפיין בעיות לבביות או אפילו התקפי לב אצל נשים בשונה מגברים? אני חושב שקודם כל שיעור התחלואה הוא נמוך יותר. שיעור התחלואה הוא נמוך יותר משום שאנחנו בדרך כלל מדברים כאן על מאפיינים גנטיים ועל סטרס שהגבר יותר עובר וכן הלאה. אני חושב שלמשל אם אנחנו מסתכלים על עבודות שקושרות סטרס לדמנציה, לשיטיות. כן. אז אין לזה שום קשר. אבל אם אתה מסתכל על אם אתה מסתכל על דיכאון וירידה קוגניטיבית, יש לזה קשר. לכן, בעצם, אנחנו צריכים לראות איפה יש תחלואה יותר גדולה בנשים. אם ניקח למשל גורם סיכון, כמו דיכאון, אז אם אתה מסתכל על נשים וגברים בני 30, היחס של התחלואה הוא 2-1, כפול נשים מגברים. אבל בגיל המבוגר, מעל 65, כבר היחס הוא 1-1. יש שוויון בתחלואה בנשים וגברים. כלומר, הגורם סיכון ששמו דיכאון גם למחלת לב או גם לירידה קוגניטיבית כבר משתווה בין הגבר לאישה, בעוד שבגיל צעיר יותר האישה היא בגורם סיכון רב יותר לתחלואה הזאת סטטיסטית. כן. אנחנו דיברנו כבר כמה פעמים בתוכנית שלנו על, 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 על כך שנשים מתעכבות יותר מגברים להגיע לבתי חולים באירועים לבביים, כאילו שהסימפטומטולוגיה של התקף לב אצל נשים היא הרבה פחות דרמטית מאשר אצל גברים. אני לא משוכנע, בזה, אני מניח שזה נכון. אני רואה הרבה הסברים לזה, אבל אני מניח שזה נובע, אם אנחנו מסתכלים לגורמים הפסיכולוגיים, אז בדרך כלל אנחנו מתייחסים, למרות שאנחנו מדברים על הגבר החזק, כביכול, והאישה החלשה כביכול, אנחנו רואים שהדיסימולציה, ההפחתה המודעת של סימפטומים בולטת יותר אצל נשים. קח את זה, אל הסימפטומים של המובילים אל התקף הלב, וזה אותה הסתמנות. היא נוטה לקחת פחות בחומרה את המשמעות של אותם תסמינים המבשרים את התקף הלב. הזכרת דיכאון, איך אפשר להפחית את הנטייה לדיכאון, או איך אפשר להביא את המודעות לטפל? הרבה נשים אומרות, יודעות שהן בדיכאון, זה לא דיכאון מג'ורי, זה לא דיכאון דרמטי, אבל הן אומרות, אני לא רוצה להתמכר לכדורים. הן מעדיפות להתמכר לדיכאון מאשר להתמכר לכדורים. אז על זה דווקא באמת יש הרבה מאוד ספרות, על מה קורה בדיכאון בגיל המבוגר. חלקו הוא באמת לא בשליטתנו. חלקו הוא לא בשליטתנו, הוא גורמים משפחתיים, גנטיים וכן הלאה.
אבל אם אנחנו מסתכלים על הגורמים שבשליטתנו, ועל זה יש עבודות, למשל, באוכלוסייה שנבדקה המון לנושאים של יתר לחץ דם וקולסטרול, אוכלוסיית פרמינגהאם הידועה, אז בדקו שם גם דיכאון ובדקו שם גם עושר. הגורם מספר אחד שמסביר את זה, בגורמים שבשליטתנו, זה הנטוורק החברתי, זאת אומרת, הלכידות החברתית, זה גורם מספר אחד. כמה שהקהילה יותר חזקה, כמה שהתמיכה הקהילתית, לאו דווקא המשפחתית, הקהילתית. ואם יש, אז משפחתית, ככה הסיכוי לדיכאון הוא פחות. עכשיו צריך להיזהר, דווקא תרופות נוגדות הדיכאון פחות ממכרות, אבל יש תרופות אחרות שאתה לוקח אותן על בסיס קבוע, והן כן גורמות לדיכאון. למשל, מרגיעים ממשפחת הבנזודיאזפינים, ווליום, קלונקס, ובן, לוריבן ודומיהם, נטילה ממושכת שלהם, יש בה אלמנט של יצירת דיכאון, ויש עוד הרבה תרופות, סטרואידים למשל, הם דוגמה נוספת, קורטיזון ודומיו, הם דוגמה נוספת לתרופות שיש להם פוטנציאל ביניהם טילה ממושכת. דווקא התרופות נוגדות הדיכאון לא ממכרות. ויש דבר נוסף שהוא ברוח הימים האלה, ברוח הגלובליזציה. האמא גרה במקום X, והילד גר ב-3,000 קילומטר ממנה. אז היום יש רובוטיקה. ולאט לאט נכנס דווקא הנושא של רובוטיקה כקשר אנושי. יש היום רובוטים שנמצאים, ויש הרבה מאוד עבודות שכבר עם דאטה על זה, שהן יוצרות לך את הקשר האנושי, במרכאות. ישנו רובוט שהאישה מדברת איתו, הוא מסוגל להשיב לה. הוא לא פחות אפקטיבי הרבה פעמים מהקשר האנושי. עצוב ככל שהיא שמה. אבל רובוטים היפנים ממש רובוט שנמצא לך אלקטרוני, אתה מדבר איתו, אתה יכול לשפוך את לבבך והוא ענה לך. לא רק יפנים, יש היום קבוצה בריטית שחוקרת את זה ועשתה עבודה מאוד מעניינת. ויש היום קבוצה איטלקית, יש היום ניסיון של קהילה שלמה של 50 איש מבוגרים שהם עצמאים יחסית עם רובוטים שעוזרים להם, אחד, בעבודות היום-יום, קרי, הולכים למכולת, הולכים לבנק, בשמם, אבל גם משמשים כקשר אנושי. אבל יש עוד טכנולוגיה, והיא הטכנולוגיה שמאפשרת היום גם לשוחח עם הבן שלך. בסקייפ או בכל מיני אפשר. בסקייפ, אבל באמצעים יותר משוכללים כבר מהסקייפ. אני עוד מהדור של הקודם, ושמאפשרים בעצם קשר גם במרחק של 3,000 קילומטר. זה נורא חשוב לדיכאון. הקשר האנושי בסוף היום. עכשיו, האינטראקציה החברתית זה עוד נושא שהוא מונע דיכאון וגם משמר יכולת קוגניטיבית. וגם מעריך חיים. אני אדבר איתך על עבודות מאוד רציניות. מחקרים שנעשו באוכלוסיות מעריכות ימים בסיציליה, בקפקז, ביפן, באיקונאווה, מראות שחלק גדול מהפקטורים זה באמת התמיכה החברתית. נכון. ועכשיו, לא רק זה, גם האינטראקציה. זה לא סתם התמיכה, זה גם האינטראקציה. ואני אתן דוגמה מחיי היום-יום. ב-2013 פורסם ב-BMJ, ב-British Medical Journal, עבודה על מניעת דיכאון ושימור קוגניטיבי כחלק של משחקי קלפים. מה שהורינו שיחקו קלפים באופן קבוע, מתברר שיש לו אפקט קוגניטיבי ודיכאוני. עבודה מסודרת ב-BMJ. אותו דבר למשל, פעמיים בשבוע ערבי שירה. ישאל השואל, מה הקשר? אז הקשר הוא בדיוק הקשר של הגירוי המחשבתי, כי כשאני משחק קלפים איתך, אני חייב להיות ערני, אני אלרט, אני צריך להגיב, אתה שואל, אני עונה, אני שומר אותך כל הזמן בגירוי מוחי. כן. עכשיו זה, מה הקלפים, גירוי מוחי? כן. כל גירוי כל מוחי שהוא אינטראקציה חברתית, בין אם זה חוג לשירה. אז זה מעבר לתמיכה הקהילתית, גם פעילות מעשית. פעילות שהיא אינטראקטיבית, היא בין אישית. ולדברים האלה, בניגוד למה שעד לפני כמה שנים שאמנו אמונה גדולה בתרופות, כשחלה האכזבה, התחלנו לעשות עבודות מסודרות. ואני לא מדבר, כל מה שאני מדבר היום בתוכנית, זה אלה עובדות שיש להם ביסוס מדעי, ומעבר לחשיבה האנקדוטלית שלנו. עכשיו, לפני שנסיים מילה אחת, איך נשים יכולות למנוע אוסטאופורוזיס, ואחר כך, איפה אני יכול לקנות רובוט? אין שום בעיה. אחד הדברים הרלוונטיים לאוסטאופורוזיס, מעבר להורמונים החלופיים שדיברנו עליהם, זה כמובן פעילות תקופנית, פעילות בונת עצם, שהיא, גם שם יש הרבה מאוד עבודות שמראות, ואני מציע לכל מישהו בגורם סיכון לא לחכות לגיל 70.
לא לחכות לגיל 70. להתחיל אנחנו בכלל. צריכים להתחיל בשביל successful aging, וזה אחד הדברים שאני רוצה להעביר היום. Successful aging לא מתחיל בגיל 65-70. Successful aging מתחיל בגיל 50. אז אנחנו צריכים להתחיל לעשות את הדברים הנכונים בשביל להגיע בבריאות שלמה, ביצירתיות ובעבודה לגיל 70. ותרשה לי להוסיף עוד מילה, אבל אף פעם לא מאוחר. זה תמיד. תודה רבה לפרופסור שלמה נוי. אחרי הפרסומות בפני הטיפול אישי, משקרי הכאבים שניתן לקבל במהלך הלידה, וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות